פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נקרא שבת, בעזרת השם יתברך, פרשת נשא, שעוסקת בהשראת שכינה בעם ישראל. זו פרשה שמדברת גם על קורבנות של הנשיאים, וגם בסופם הפסוק שמדבר שהקדוש ברוך הוא מדבר אל משה רבנו, מבין הקרובים, והוא נמצא באוהל מועד ושומע את דבר השם. הכי קרה שמו של המקום הזה דביר. למה? כי משם הקדוש ברוך הוא מדבר עם עם ישראל. ומתי הוא מדבר איתם? אחרי שעם ישראל זוכה לכל מה שכתוב בפרשת במדבר ונשא. מה כתוב בשתי הפרשות האלה? בפרשת במדבר קראנו בשבוע שעבר, קראנו שבני ישראל נמנים כל יוצא צבא בישראל. דהיינו הגברים, מבין 20 שנה ומעלה, אומר רש"י, זה הגיל שבו אנשים כבר ראויים לשרת בצבא, כך גם אומר הרמב"ן, הפשט כל יוצא צבא בישראל זה אלה שרואים לשרת בצבא. זאת אומרת, תגיד, מה זה קשור להשראת שכינה בישראל? מה הקשר בין יוצא צבא להשראת שכינה? ובפרשת נשא, שנקרא בשבת הקרובה, מתואר המניין של בני לוי, שהם באים לעבוד עבודה בבית המקדש, ויש לנו שני שלבים, יש לנו אלה שנלחמים, יוצא צבא, ויש לנו את אלה שעובדים במשכן. שני הדברים האלה ביחד הם מביאים השראת שכינה בישראל. למה זה קשור? מה הקשר בין יוצא צבא, שזה פשוט במדבר, לבין עבודת המקדש, שזה יראת שמיים, למען תלמד ליראה את השם על ככה כל הימים, מה הקשר ביניהם? זה יש, על זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. בפרשת יתרו, שעוסקת גם בהשראת שכינה של הר סיני, כן? בא יתרו למשה רבנו ואומר לו, אתה רוצה מנהיגים בעם ישראל? שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. אתה צריך שתי תכונות, הוא יותר נכון ארבע תכונות, שתיים יסודיות, מה הוא אומר לו? אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת ושונאי בצע. זאת אומרת, מצד אחד אנשים גיבורי חיל, מצד שני אנשים עם יראת שמיים, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע. כל אחד מכיר את הפסוק שבא אחר כך, שמשה רבנו מחפש, אומר הספורנו, הוא לא מצא גם כאלה, לא מצא כאלה שהם גם יראי אלוקים וגם אנשי חיל. לא מצא. הוא אומר, אחרי שביקש ולא מצא אנשים שיהיה בהם כל המעלות שהזכיר יתרו, אז הוא חושב שצריך לקבל החלטה, איזה מנהיג אני אשים? איש שהוא יראי אלוקים ולא איש חיל, או איש שהוא איש חיל ולא יראי אלוקים? שאלה קשה. מה זה איש חיל? אז הוא מגדיר. איש חיל זה מי שמכיר את המציאות. בקיאים וחרוצים לברר ולבין אמיתות דבר. קודם כל הוא מכיר את המציאות, הוא לא שוגה בחלומות. דבר שני, הוא יודע להביא כל דבר לתכליתו. יש לו יד, הוא יודע לבצע אותו. אז למה לא מצא משה רבנו אדם שהוא גם יראה אלוקים וגם איש חיל? תכף נראה למה. ואז משה רבנו אומר, אין לי ברירה, אם אני רוצה להגיע לארץ ישראל, ואני אשים אנשים שהם לא אנשי חיל, לא יודעים להוביל את עם ישראל קדימה, אנחנו נתברבר במדבר 40 שנה, 400 שנה. לקח אנשי חיל שהם לא יראה אלוקים. ועל זה שלנו מחיר יקר, אבל הייתה לו ברירה.
כל מה שאנחנו קוראים על 40 שנה במדבר, שנקרא עכשיו פרשות קורח, מרגלים, עגל, זה בגלל שהמנהיגים שהוא בחר, הוא בחר אנשי חיל שאינם יראי אלוקים. למה הוא עשה את זה? כי לא הייתה לו ברירה. וזה צריך לדעת. אנחנו מכירים בדברי הנביאים אנשי חיל שאינם יראי אלוקים. הדוגמה, יש כמה דוגמאות. אחד מהם זה יפתח הגלעדי. כתוב עליו שהוא היה גיבור חיל. ולא משנה מי הייתה אמא שלו, ואיך שהוא התנהג, ואיך שהוא שוחט את בני אפרים, והנדר שלו שלו במקום. גיבור החיל שלא יראה אלוקים. כשיש צרה, ומלך בני עמון בא להילחם, לוקחים אותו שיהיה מנהיג. למה? אם רוצים לנצח, אין ברירה. אז למרות שהוא כמו שהוא, לקחו אותו. עוד דוגמה שיש אנשי חיל, זה שבט דן. שבט דן כתוב שהנחלה שלהם הייתה מה שנקרא גוש דן. אבל לא הספיק להם המקום. הם הלכו מה שנקרא נחל דן, לאזור הזה, לכן זה נקרא על שמם. כתוב שמה, וישלחו בני דן ממשפחתם 5 אנשים מקצותם, אנשים בני חיל. האנשים האלה בסיפור, עוברים ליד פסל מיכה, לוקחים אותו, עושים אותו עבודה זרה. הם חזקים, הם כובשים את אזור דן, אבל הם לא יראי אלוקים. אותו דבר יש גם כן בסיפור של פילגש בגבעה, אותו סיפור. אנשי חיל לא יראי אלוקים. מה זה גזירת הכתוב? למה זה ככה? מצד שני, יש כתוב בפסוק, שמסביר למה קשה למצוא כאלה שהם גם כאלה וגם כאלה, אבל זה לא חובת המציאות. כתוב, פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרחה וצונחה ירביון, וכסף וזהב ירבה לך. תהיה מצליחן, תהיה איש חיל. ואמרת בלבבך, באופן טבעי, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אדם אומר, אני איש חיל, אני מחזיק טובה לעצמי. באה התורה ואומרת, בא משה רבנו ואומר לעם ישראל, אתה תהיה איש חיל, אין בעיה, אבל תזכור וזכרת כי השם אלוקיך, הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. זאת אומרת, אם לא יבוא משה רבנו וילמד אותנו, באופן טבעי, זה יכול להיות מצב שבו מי שאיש חיל לא יראה אלוקים, ומי שיראה אלוקים הוא לא איש חיל. מי הראשון שמפצח את את המשוואה הזאת? זה קראנו בספר רות. שם כתוב גם על בית בועז וגם על רות שהיו אנשי חיל. על בועז כתוב הפסוק כתוב עליו ולנעמי מודע לאישה איש גיבור חיל. הוא גם יראה אלוקים, בועז. ועל נעמי כתוב, על רות כתוב, כי יודע כל שער בתמי, כי אשת חיילת. היחידה בתורה, בכל התנ"ך כולו שכתוב עליה אשת חיל, זאת רות. הוא גיבור חיל, היא אשת חיל, פעם ראשונה. אז מה הם רואים להיות? מנהיגים. גם יראי אלוקים וגם אנשי חיל. מה שמשה חיפש ולא מצא, הנה מגיע. מה מברכים אותם? בדיוק בזה מברכים אותם. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים, ייתן השם את האישה הבאה ויתחה כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם בית ישראל, ועשה חיל באפרתה. חכמינו אמרו שכשנתן בועז לרות את 6 הסוערים, הוא רמז לה על דוד המלך. מה כתוב על דוד המלך? בדיוק זה. 6 ברכות. הנה ראיתי בן לישי בית הלחמי, יודע נגן וגיבור חיל ואיש מלחמה ונבון דבר ואיש תואר והשם עמו. 6 שבחים יש לו. הנה הדוגמה של מה שיתרום מבקש, אומר,
אני רוצה אנשים שהם גם גיבורי חיל וגם יראי אלוקים, ומשה לא מוצא. לוקח רק אנשי חיל, כי לא היה. הנה פה זה מגיע. לא במקרה זה אותם אותיות, רות ויתרו. כן? שלוש אותיות לכל הפחות, אותו דבר. מה שיתרו מתכנן, רות מבצעת. והיא בונה את דוד המלך, שהוא גם גיבור חיל וגם יראי אלוקים. ולכן כתוב שדוד המלך, בשעה שהוא יושב על כס המלוכה אחרי ששאול הולך לבית עולמו, אז כתוב שהוא הולך ללמד את עם ישראל, שהוא גם את מה שהיה לו, הוא מלמד את עם ישראל. לכן כתוב למשל, על התלמיד שלו, אחד מגיבורי דוד המלך, זה שבסופו של דבר בנה את בית המקדש, מי זה? כתוב, בנייה בן ילדה, בן איש חיל. הכתיב חי, קרי חיל. רב פעלים מקבצאל, הוא היכה את שני אריאל מואב, הוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלג. אז הוא גיבור חיל, נכון? הגמרא מסבירה את זה, חוץ מהפשט שהוא גיבור חיל, שהוא היה גם גיבור רוחנית. הנה מה שיתרו אומר למשה, מה שבועז ורות ודוד, והנה התלמיד שלו. עם הכוח הזה הוא בונה בית מקדש בזמן שלמה המלך. כתוב בפסוק אחר כך, שמשה בזמן דוד המלך, במפקד שעושה יואב, היו 800,000 אנשי חיל. ואיש שולף חרב, ואיש יהודה 500,000 איש. זאת אומרת, דוד המלך הופך עם שלם להיות גם גיבור חיל וגם יראי אלוקים. זה המדרגה שלו. אבל כשעם ישראל יורד בזמן ירובעם בן נבט, אז שם כתוב על ירובעם בן נבט שבהתחלה כתוב עליו שהוא היה איש גיבור חיל. והאיש ירובעם גיבור חיל. וירא שלמה את הנער כי עושה מלאכה הוא, ויפקיד אותו לכל סבב בית יוסף. היה שר האוצר של שלמה המלך. הגמרא אומרת שהיה אחד מתלמידי חכמים גדולים שבדור. גם יראי אלוקים וגם גיבור חיל. ירובעם בן נבט. עד מתי? עד ששלמה חוטא, והוא מתעמת איתו ומורד בו, ובסוף נוצר סדק בין שני התכונות האלה. הוא זורק את היראת אלוקים שלו, שם עבודה זרה בדן ובבית אל, ונשאר הגיבור חיל. אתם רואים פה את התהליך, שכדי שתהיה השראת שכינה בישראל, צריך את שתי התכונות האלה, הן מופיעות אצל דוד, גם קצת אצל שלמה, ובזכות זה זוכים להשראת שכינה בבית המקדש, וכשנפלנו מהם, נקרא המלכות של עם ישראל לשניים, ושילמנו על זה מחיר יקר. זו הסיבה שהתורה פעם אומרת, בפרשת במדבר ובפרשת נסו, את שתי התכונות האלה. פרשת במדבר, כל יוצא צבא בישראל. זה אנשי חיל. פרשת נסו, זה כל אלה שעובדים במקדש, למען תלמד לראה את השם ולקחה כל הימים. כשיש לך את שתי התכונות האלה ביחד, אתה זוכה להקים משכן. אתה זוכה שתשרה השראת שכינה בישראל, וזה הפרשה של השבוע. אנחנו, כמו שהזכרנו בתחילה, אנחנו עוסקים בפרשת נשא שיש בתוכה ברכת כהנים. ויש כמה וכמה הלכות שקשורות לברכת כהנים. אני אזכיר לכם אותם היום, מה שקשור אלינו. אז יש כלל שברכת כהנים זה דאורייתא. זאת אומרת, על תפילה יש מחלוקת בין הראשונים אם זו חובה מהתורה או מדרבנן.
יש רמב"ם אומר, לעובדו בכל לבבכם, זו תפילה. אבל נוסח התפילה הוא ודאי דרבנן. יש חלקים בתפילה שהם דאורייתא. למשל, קדושה זה דאורייתא. וברכת כהנים זה גם דאורייתא. יש חלקים בתפילה שהם מהתורה. ברכת כהנים, יש כמה וכמה מצוות עשה שאדם מקיים אותם. רק אני זוכר שפעם אחת הייתי באיזה בית כנסת, בתור ילד, ומישהו חילק בבית כנסת פסוקים לומר אותם בתוך ברכת כהנים. המקור, זה כתוב בספרים, שלומר פסוקים תוך כדי ברכת כהנים, והשולחן ערוך אומר, בשעה שמברכים, אין לומר שום פסוק, אלא ישתקו ויכוונו לברכה. והיו כאלה שאומרים איזה פסוקים שקשורים לברכה, אומר השולחן ערוך, אל תאמר אותם. והיו כאלה שאמרו שצריך לומר למנצח בצורת המנורה בזמן ברכת כהנים, אז כתוב בספרים שזה רק מתי אומרים את המנצח הזה? אחרי ברכת כהנים. אבל בזמן ברכת כהנים עצמה, יהיה הקהל שותק ומכוון לברכה. ולא אומר שום פסוק. ואם תשמעו, אנשים אומרים פסוקים, יש לזה מקור, אבל הלכה לא ככה. שולחן ערוך לא פוסק ככה. ונקרא לכם את מה שכתוב בזוהר. באיש שעתה, דקהנה פריס ידוי, בשעה שהכהנים פורסים את ידיהם, צריכין אמה למיטב בדחילו באמתה, לעמוד בירעב הפחד, ולידה דבאו שעתה, עידן ראותה, השתקח בכולו אלמין. הברכה הזאת היא מביאה ברכה לכל העולם. למה? שכשהכהן מברך, הוא לא מברך רק את הקהל של בית כנסת, אלא הגמרא אומרת שהוא מברך גם את העם שבשדות. מה פירוש עם שבשדות? אלה שקמו מוקדם, הלכו לעבוד בשדות, לא הגיעו לבית כנסת לתפילה, מחמת אונס, מחמת עבודה, מחמת פרנס, מכל מיני סיבות שיש להם, לא הספיקו, לא יכלו להגיע. כשהוא מכוון לברך, הוא מכוון לברך את כולם, את כל יברכך, כל עם ישראל. ישמרך, על מי הוא מדבר? על כל עם ישראל. יאר השם על עם ישראל, לכן הוא שם יחיד. כן, וברכנו, אבינו, כולנו כאחד. אומרים את זה מיד אחרי ברכת כהנים, נכון? לכן הכהן מברך בלשון יחיד, קומך את כל עם ישראל, אז גם עם שבשדות. ולא עוד, נניח הכהן עומד פה על הדוכן ובכנסת. האם הכהן מברך רק עם שבשדות, שמפה ומערבה, או גם מפה ומזרחה? מה הכיוון שהוא מברך? התשובה היא, הוא מברך את כולם, חוץ ממקרה אחד, שאם אדם עומד מאחרי הכהן ומראה שהוא לא רוצה לקבל את הברכה שלו, אם אתה לא רוצה, לא רוצה, לא נכריח אותך לקבל ברכה. אבל אם אדם למשל התפלל 18, והוא עמד יותר קרוב בין הכהנים לבין ארון הקודש, זה שהוא עומד מאחורי הכהנים, זה לא בגלל שהוא לא רוצה. למה הוא עומד מאחורי הכהנים? כי הוא לא גמר תפילה. אז הוא כן בכלל הברכה. מי לא בכלל הברכה? מי שעושה מעשה שמראה שהוא לא רוצה. ולכן, עם שבשדות, אותם אנשים שנמצאים בשדה, שנמצאים מזרחית לכהן או מערבית לכהן, זה לא משנה בכלל. כולם בברכה. לכן הוא עומד בלשון יחיד. וזה שאומר הזוהר, שבאותה שעה השתק אחריותה בכולן. ומתברכין אילאין ותתאין. אתה חושב שרק בני אדם מתברכים? גם אילאין וגם תתאין מתברכים. ולדינה בכולו, רק ברכה. והאיש שעתה דתגלה סתימה עתיקה דעתיקין בזירנטין, והשתקח שלה בכולה. באותה שעה יש שלום גדול בעולם, ולכן הכהן כשמברך, הוא מברך לברך את עמך, את עמו ישראל, באהבה. הרב היה אומר שהמנהג שהיה בירושלים, שכאשר כהן היה יורד מברכת כהנים, לא אמרו לו יישר כוח.
למה לרום יש לקוח? בירך אותך, תגיד לו תודה רבה, תאמץ בשבילך. אז הוא אומר, למה? מכיוון שהפסוק אומר, איך יכול להיות שכהן עם הארץ יברך, איך זה עובד? יכול מישהו לומר, אני יותר גדול ממנו, למדתי יותר ממנו וכו'. אז תמיד הרב היה אומר, הגמרא אומרת שכתוב אני אברכם, והרב תמיד סיפר סיפור, שפעם אחת שאל אותו הרצוג שהיה נשיא המדינה, שהוא היה הבן של הרב הרצוג שהיה הרב הראשי לישראל. אז הוא פעם שאל אותו, אומר לו תשמע אני לוי, והאם אני בתור נשיא המדינה צריך ליטול ידיים לכהנים שהם עמי ארצות? זה כבוד, לא כבוד. אמר לו הרב, שאלה קשה אתה שואל, אבל התשובה היא יותר קלה. אמר לו, מה התשובה? אמר לו, מה אבא שלך עשה? אבא שלך היה הרב של ישראל. מה הוא עשה? אז הוא אמר, שהיה לה מניין לבית הנשיא, כשהיה מתפלל לבית הנשיא, יש שם איזה כהן אחד, פשוט, היה לו אותו לו ידיים. כשהוא הולך לקהילות יהודיות בעולם בתור רב ראשי, אז הוא לא היה נותן ידיים לכהנים. הוא אומר, תעשה כמו אבא שלך, זה בסדר. ובאמת, מה הטעם? למה בבית שלו הוא כן נותן לו, הוא נשיא ישראל, הוא רב ראשי, ונותן ידיים לכהן פשוט? כי הברכה היא לא באה מהכהן. הכהן הוא רק צינור לברכה, כן? אומר הקדוש ברוך הוא, הכהן מברך ואני אברכם. ואני מברך את כל העם ישראל דרך ברכת הכהנים. לכן, לא אומרים לו יישר כוח, אבל יש כאלה שאומרים שכן אומרים יישר כוח, למה? יש בגמרא דעה אומרת, מה זה ואני אברכם? הכהנים מברכים את עם ישראל, מי יברך את הכהנים? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, אני אברכם. טוב, בכל מקרה, שני הפירושים ודאי נכונים, ולכן, דבר הזה מאוד חשוב, שנשים לב, שאדם צריך לכוון, כמו שאומר, בשקט, אל תוסיף ברכות משלך, אין צורך. זה שעת ברכה גדולה. שעת ברכה גדולה. תשב בשקט, תשמע את הברכה וזהו. הרב תמיד הזכיר את רב יעקב סופר, שהוא אומר שבשם, מצא בשם נכד של כף החיים, שמצא בשם ספר שמן ששון, אחד מגדולי המקובלים, שמה שאמרו לומר לנצח זה רק אחרי ברכת כהנים, לא בתוך ברכת כהנים. היה עוד שאלה ששאלו אותו הרב לגבי ברכת כהנים. שאלו אותו פעם, כתוב שכהן ש הרג את הנפש, לא יישא את כפיו. למה? ידיכם דמים עליהו, איך אפשר? אומר, היה פעם מעשה שחייל אחד עמד והרג מחבלים. הרגיש לו טוב, לא נעים, אבל תפקידו, בא לרב, אמר לו, לא, כהן שהרג את הנפש, לא יישא את כפיו. אז מה, עשיתי טעות, אז אני צריך לחזור בתשובה שרקתי מחבלים? מה צריך לעשות? הגיע השאלה לרב, אמר, איך יכול להיות? כתוב על פנחס, לא נתכהן פנחס עד שהרג את זמרי. נגיד כהן שרק את הנפש לא עשה את כפיו. הנה הוא זכה, בזכות זה זכה להיות לכהונה. על מה נאמר כהן שרק הרג נפש לא ישראל כפיו, אם הוא הרג שלא קדים. אבל חייל שהורג מחבלים עושה מצווה. עושה מצווה. אני חושב שאלה שהורגים את המחבלים בגבול עזה, מקיימים מצווה, תמחה את זכר המלאק. למה תמחה את זכר המלאק? מכיוון שאלה שבעזה, מי שמתדלק אותם, זה איראן. הם אלה שנותנים להם כסף, תחמושת וזה, ועזרה בינלאומית. והם אומרים בפורש, אלה שבעזה, שהמטרה שלהם
להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים. כמו שהרבא שלו באיראן אומר. כל אחד, או שהוא עמלקי או שהוא שליח עמלקים. לכן כשחייל עושה מגן על עם ישראל ועוצר אותם שם, הוא מקיים מצווה. צריך להגיד לשם יחוד קודש הבריחו ושכינתם, ותחילו ורחימו. רוחים והתחילו, הרי אני מכוון את הכוונת, ושם את הצ... שנה אמר, תמחה את זכר עמלק, ואתה ריבונו של עולם, הבטחת לנו, שמחו ימחה את זה, גם אתה תעשה משמעם את העבודה. כך צריך לומר. אני לא אומר לכם את זה דרשה. שאלו אותי חיילים, אמרת להם, אתם מקיימים מצווה, תמחה את זכר עמלק. גם אם הוא לא עמלקי ממש, הוא שליח שלהם. אז מה זה משנה אם קוראים לו היטלר, או המן, או אחמדינג'אד? או לא יודע איך קוראים להם היום. רוחני, רוחני. הם רוחניים. ובכל מקרה, זה, החיילים האלה, אלה, זה הידור, אם הוא כהן, הידור לקבל ממנו ברכת כהנים. כמו פנחס. זה לא איסור, זה הידור. זה הידור. יש עוד שאלה מעניינת, שזה יש מנהג שונה בין הספרדים לבין האשכנזים. האם נוהגים לומר בברכת כהנים ברוך הוא וברוך שמו? האשכנזים לא נוהגים לומר ברוך הוא וברוך שמו, ספרדים נוהגים לומר, אבל יש שאלה, על מה יגידו ברוך הוא וברוך שמו? הרי גם השליח ציבור מקרה, אומר לברכך השם, וגם הכהנים מברכים. האם יגידו ברוך הוא וברוך שמו על השם השם שמזכיר ה... הכהן, או השם השם שמזכיר השליח ציבור? שאלה, נכון? אז כתוב הרבה רטב, שבשעה שהשליח ציבור מקרא לכהנים את שם השם, וגם בשעה שהם אומרים את שם השם פסוקים, מדוע ברוך הוא ברוך שמו, פעמיים. אבל הפרי חדש, משמע שרק כשהכהנים אומרים ברוך הוא ברוך שמו, וכך אנחנו נוהגים, כן? אם תראו מקומות שנוהגים לא לומר, ככה האשכנזים נוהגים לא לומר, למה נוהגים לא לומר? כמו שהזכרנו מקודם, שלא אומרים שום פסוקים, לא אומרים שום דבר, רק לעמוד באימה ויראה, אז הם אומרים, צריך כל כך אימה ויראה, עד כדי כך, שלא אומרים אפילו ברוך הוא וברוך שמו, כל כך הם זהירים בדבר הזה. כן? יש שאלה, האם מותר לישראל לומר ברכת כהנים? האם מותר לישראלים לומר ברכת כהנים? אבא שמברך את הבנים שלו, מותר לומר ברכת כהנים? או שרק לכהנים? אז אנחנו הרי כולנו אומרים ברכת כהנים מיד אחרי ברכות התורה, נכון? אחרי שמברכים ברכת התורה, אומרים ברכת כהנים. איך אתה אומר ברכת כהנים? אלא מה אתה אומר? אני אומר ברכת כהנים, אני לא... לא מכוון לברכת כהנים, אז מה אתה מכוון? נגיד פסוקים מהתורה, אז למה בחרת לברכת כהנים? האמת היא שאם אדם מברך את בנו בברכת כהנים, מברך מאן דהוא, אבל לא מכוון לקיים בזה ברכת כהנים, אלא סתם ברכה. אני מברך אותו. אז מצווה לברך, כתוב בפסוק, אומר זה בלעם את החידוש הגדול הזה, טוב בעיני השם לברך את ישראל. הקדוש ברוך הוא טוב בעיניו, הוא שמח. כשאתה מברך את החבר שלך, זה טוב בעיניו, השם שמח. שמענו בשבוע שעבר את הגוי הזה שעמד בשגרירות, בפתיחת השגרירות של האמריקאית. הוא אומר, אנחנו עוזרים לעם ישראל כמצווה לברך את היהודים. שנאמר, ואברכה מברכך. אם אנחנו לא עושים כי אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו עושים שאנחנו אוהבים את עצמנו. אנחנו רוצים שהשם יאהב אותם, אנחנו מברכים אתכם. שמה אנחנו באים עושים פה? אנחנו, האמת היא שכמה הרב עליו שלום אמר את זה, הוא אמר פעם, אם ארצות הברית רוצה שיהיה לה קל בעולם, שישחררו את פולארד. הוא אומר, אתם תעשו טובה ליהודי, השם יעשה לכם טובה. אתם תעשו טובה לעם ישראל, אני אעשה לכם טובה. וזה לא, אנחנו רואים את זה בחוש, כן? כל העמים שעשו טובה לעם ישראל, כשאנחנו משפיע עליהם ברכה ענקית.
וכל אשר עדפו את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מכה אותם מכה אחר מכה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך. אני זוכר בתור ילד, היו שתי מעצמות, רוסיה ואמריקה. כל אחד שווה ערך לשני, כאילו. אלה שונאי ישראל, אלה אוהבי ישראל. הנה עברו שנים, אלה קראו ונפלו, ואלה קמו והתחזקו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אברכם, אתם תעזרו לבנים שלי, אני אעזור לכם. ואני אברכם, ואברכם אברכך. הקדוש ברוך הוא אוהב שברכים את הילדים שלו. אפילו בלעם הבין את זה. כשהוא הבין את זה, הוא התחיל לברך במקום לקלל. אז לכן, כשאדם מברך, הוא עושה מצווה, רק שהמצווה אצל הכהנים זה מצוות עשה מן התורה. לכן כתוב שיש כהנים לפעמים, אתה רואה כהנים, מתעצלים לברך. מה, אתה בידיים, איזה, יוצאים החוצה. מפסיד מצוות עשה מן התורה. מפסיד מצוות עשה מן התורה, זה מצווה רבה לברך. במיוחד שכתוב, ואני אברכם, הדבר הזה הוא מעלה גדולה. יש כתוב, כותב את זה בבית יוסף, ראיתי, האשכנזים נוהגים ליטול ידיהם בשעת נשיאת כפיים, אף על פי שכבר נטלו ידיהם בשחרית. ושמעתי שכאן היו עושים גם כן בספרד. אומר, אבל לא ידעתי את המקור לזה, מצאתי את המקור לזה בזוהר, כך הוא מביא את זה, וכך הוא פוסק בשולחן ערוך. אף על פי שנטלו הכהנים את ידיהם שחרית, חוזרים ונוטלים ידיהם עד הפרק שהוא החיבור היד והזרוע, זאת אומרת פה, עד לפה, והלוי יוצא קיה מים על ידיהם, וקודם לכן ייטול ללוי את ידיו. אבל הוא אומר, לא מברכים על זה, למה? מכיוון שכבר נטלו ידיים שחרית. היה פעם שאלה, היה כהן אחד איסטניס, חורף, קר, בבית שלו יש לו מים חמים, בבית כנסת יש מים קרים. הוא נוטל ידיים, הידיים שלו קופעות. אז הוא שאל, מה עושים? אמרו לו, מותר לך ליטול ידיים בבית, במים חמים, למרות שזה הרבה זמן מהנטילה עד ברכת כהנים, תשמור אחר כך את הידיים שלך ככה, שלא תיגע בשום דבר לא נקי, אל תגרד בראש, ואתה יכול להסתמך על נטילת ידיים של הבוקר בשביל ברכת כהנים. זה בסדר. כי מהדין, אם הוא שומר את ידיו נקיות, אין בזה חשש. נכון, יש מעלה בנטילה שעושים אותה קודם. למה יש בזה מעלה? כי ככל שסמוך יותר לברכה, כך יותר סמוך הטהרה. ובאמת, אני אספר מעשה שהיה, אני זוכר שכשאבא עליו השלום היה אצל האדמו"ר מחב"ד. אתם יודעים, בחוץ לארץ, גם בזה יש הבדל בין הספרדים לאשכנזים, שהספרדים נוהגים בחוץ לארץ לברך ברכת כהנים כל יום. והאשכנזים נוהגים לברך רק ביום טוב ומוסף. למה? כי הם אומרים, מעלת ברכת כהנים כל כך גדולה, צריך בשבילה שמחה גדולה, לברך את עמו ישראל באהבה, ובחוץ לארץ, וחרף השם בכם, השם משליחים אותנו באף ובחמה ובכסף גדול. אם אנחנו מנודים ודחויים, והשם לא אוהב אותנו, איך אנחנו יכולים לברך את עמו ישראל באהבה? לא יכולים. אז מה? אז כתוב לא יכולים, ומברכים רק ביום טוב שיש שמחה גדולה. אני זוכר שהרב אבא היה אצל האדמו"ר מחב"ד, אז הוא סיפר לו שיש מניין במניינים בניו יורק שמברכים ברכת כהנים כל יום. אמר לו, הרבי, אם הייתי יודע, הייתי בא להתפלל יחד אתכם. למה? מכיוון מעלת, המעלה הגדולה שהייתה, שיש לי ברכת כהנים. זה מעלה גדולה. זה שהקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל. זה ש... בגלות אנשים לא יכלו לברך, לא הייתה להם שמחה לברך, לא הייתה להם מספיק אהבה, לב רגז, זה חיסרון גדול. ובאמת אדם צריך תמיד להשתוקק למציאות הזאת של ברכת כהנים, צריך לזכור. ברכת כהנים, מתי מתחילה?
כתוב שברכת קודם מתחילה בשעה, פעם ראשונה, באלף ניסן, בשעה שחנכו את המשכן. זה הפעם הראשונה. למה? מה זה קשור? למה אין ברכת כהנים? אנחנו היום מברכים ברכת כהנים וגם בית כנסת. משמע שזה לא קשור למשכן, נכון? אז למה חיכו עד שיבנה המשכן בשביל לברך ברכת כהנים? הרי זה לא תלוי אחד בשני. מה התשובה? התשובה היא שברכת כהנים יש בה השראת שכינה. כתוב שמי שמסתכל בשלושה דברים עיניו כאות. מי שמסתכל בקשת, בנשיא, מה הכוונה בנשיא? בכהן, נגיד במשה רבנו, שקרן אור פניו, אז עיניו כהות, ובכהנים. כך כתוב שמי שמסתכל בכהנים עיניו כהות. לכן במקדש, כשהכהנים היו מברכים, אז לא היו מסתכלים עליהם, היו מכסים את ידיהם. למה היו מכסים הכהנים את ידיהם? הרי זה לא משכן, זה לא השראת שכינה. אז כתוב שהיום מכסים את ידיהם, למה? כדי שלא יסתכלו בהם ולא יסיחו את דעתם. אומר רבי יוסף, היום זה לא מטעם בית מקדש, אלא זה כדי שלא יסיחו דעתם. זאת אומרת, אל תחשוב שיש לך השראת שכינה על הידיים. אבל, אומר המגן אברהם, יש בזה קצת, כן? זה זכר לקדושת הברכה שאתה בבית המקדש, וכמו שבבית המקדש אין הברכה שרויה אלא בסמוי מן העין, ולכן מכסים הכהנים במקדש את ידיהם, גם אנחנו בבית כנסת עושים כמו המקדש. אבל צריך לדעת שכשהיו מברכים במקדש, היו מברכים בשם המפורש. וכשהכהן מברך בשם המפורש, היה הכל נשמע עד יריחו. איך יכול להיות? כהן נמצא בירושלים, נשמע עד יריחו? איך זה יכול להיות? זאת אומרת, כשהוא מדבר, כמו מתן תורה, משה ידבר, ואלוקים יעננו בקול. בקול של משה רבנו, כל השם, ממילא 60 ריבו שומעים אותו. איך 60 ריבו שומעים אותו? כל השם מדבר דרך קולו של משה רבנו. כשכהן גדול מברך, היום הכהנים מברכים, הכל נשמע עד יריחו. ידוע הסיפור שתמיד האבא היה מספר על רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שהיה דורש בבגדד בבית כנסת, היה אלפים באים לבית כנסת לשמוע את הדרשה שלו, כולם היו שומעים. שבת אחר כך, אחרי שהוא נפטר, בא הבן שלו להתפלל לדרוש, לא שמעו אותו. אמרו לו, אז הוא הרים את הכל, שמעו עוד קצת כמה שורות. אז הוא אמר להם, דעו לכם, זה שאבא שלי, הבן איש חי, היה מדבר וכולכם אתם שומעים, זה לא בגלל שהוא שכינה הייתה מדבר לפתוח גרונו. מאיפה המקור? הנה המקור. מקור לברכת כהנים. מקור משה רבנו. כשהיה משה רבנו מדבר, אל כל ישראל, איך אדם יכול לדבר לכל ישראל? תשים 60 ריבו, לא מציאותי. לא מציאותי כשאתה מדבר. למה מספרים לנו את הדבר הזה? כדי להבין שכשכהנים מברכים, הקדוש ברוך הוא מדבר מתוך גרונם. ואני אברכם. אז בפועל, מתי צריך לשים לזה לב? אני אגיד לכם. יש כמה מקומות שלפעמים אחרי חופה, באים הכהנים לברך. או אחרי ברית מילה, באים הכהנים לברך. אז כשמברכים, לא מברכים עם טלית, נכון? מברכים בלי טלית. אנשים בדרך כלל אומרים, כשברכת כהנים בבית כנסת, ועומד על הדוכן ומברך, אז אני אעצום את העיניים. אבל כשהוא מברך את התינוק אחרי הברית, זה לא תפילה. אז מה אם זה לא תפילה? להפך, זה הזמן שאתה צריך לעצום את העיניים יותר מכל פעם אחרת. למה?
שבתפילה הוא מכסה את הידיים שלו בתלית. גם תסתכל, לא תראה כלום. אבל פה הוא לא מכסה את ידיו בתלית. ואומר לך, מגן אברהם, זה זכר לאותה השראת שכינה. אז אם זה זכר לאותה השראת שכינה, והגמרא אומרת שכל מי שמסתכל בכהנים כשהם מברכים עיניו כאות, תעצום את העיניים. שימו לב, זה אנשים לא שמים לב לזה. כמה פעמים ראיתי את זה, אנשים לא שמים לב. כשהכהנים מברכים, תינוק או מברכים, חתן וכלה או בכלל, זה הזמן לעצום את העיניים. ולהבין, ואני אברכם, כשהוא מברך, יש פה השראת שכינה. לכן צריך לשים לב לדבר הזה מאוד, כן? עוד כתוב בשולחן ערוך, וזה מעשה, שמעתי את זה מהרב, הרב היה אומר תמיד לחזנים, שכאשר חזנים מנגנים בברכת כהנים, שלא יעשו את הניגון הארוך. למה? הוא אומר, אתה שליח ציבור, עם הידיים למטה, מניח את הידיים שלך לטבע, אין לך בעיות. הכהנים עומדים ככה עם היד. כמה יכולים להחזיק? אם אתה אומר ברכת כהנים במהירות, בסדר, אבל אם אתה לוקח ניגונים, נשבר להם היד. היה מעשה שהרב עזרא הדיה, זכר צדיק לברכה, היה אומר את ברכת כהנים על פי הכוונות. מה? עובדיה הדיה. היה אומר את זה על פי הכוונות. וכל מילה בברכה זה כוונות ארוכות. אז הכהנים, כשהוא היה מכוון, היו מורידים את הידיים. אין מצווה להחזיק כשהוא מכוון. כשגם הוא גמר את הכוונות שלו, והם אומרים, יברכך. השם. אבל זה, מי שרגיל, תפלל עם המכוונים, זה. אבל כתוב באמת בשולחן ערוך, אין הכהנים רשאים לנגן בברכת כהנים שניים או שלושה ניגונים. למה? משום דעיקה למחש לטירוף הדעת. מה פירוש טירוף הדעת? לא יכוונו. הוא יחשוב עכשיו, אני מקם הזה, עברתי למקם ההוא. אין רשות. ואין לנגן אלא ניגון אחד מתחילה ועד סוף. תהיה מכוון בניגון אחד, וגם לא להאריך בו יותר מדי. איך כתוב בזוהר, קראנו בהמה וביראה, שכינה ביניהם. בשמחה גדולה כמובן, באהבה גדולה. אבל זה שכינה ביניהם. לכן צריך תמיד לשים לב לדבר הזה. יש משנה ברורה, בביאור הלכה כתוב, האם מותר לכהן לברך ברכת כהנים שלא בשביל התפילה? הזכרנו מקודם, אז בירושלמי כתוב שלא מצינו נשיאת כפיים בלא תפילה. אבל באמת, בתורה, כשהתורה אומרת, בפרשה נקרא, אמור להם, לא כתוב תפילה. כתוב תפילה. כתוב תפילה? לא כתוב תפילה. מה שאומר הירושלמי שלא מצינו נשיאת כפיים בלא תפילה, הכוונה לא תקנו. חכמים לא תקנו נשיאת כפיים בלא תפילה. וגם, למה למשל לא נושאים כפיים במנחה? גם תפילה. למה אתה עושה כפיים במנחה? הסיבה היא, מכיוון שמנחה בדרך כלל היא אחרי ארוחת צהריים, ובארוחת צהריים אדם שותה עליי טיפה יין, או כן או לא, אז הוא לא יכול לשאת כפיים אם הוא שותה טיפה יין. כל כך צריך כוונה בברכת כהנים, שאם הכהן שותה טיפה יין וקצת השתבשה הכוונה שלו, לא יכול. פעם הייתי באיזה בית כנסת, עשו קידוש, בין שחרית למוסף. אמרתי להם, מה בין שחרית למוסף? זה כאילו שעושים אחרי המוסף, תאכל קוגל, תאכל מה שאתה רוצה. אבל לא, אחר כך התפילה אחרת. אבל לך תשנה מנהגים.
אמרתי, אבל לפחות לכהנים, אמרתי, אם אתם שותים עכשיו, בין שחרית למוסף, בקידוש, איזה טיפה מחיה, אוליק, רומו, לא יודע מה שתשתה, אתה לא יכול לברך ברכת, כהנים. כי כל כך דקדקו בברכת כהנים שתהיה מכוונת, אומר, אבל כבוד הרב, זה לא מפריע לי, אני יכול לשתות אפילו כוס, אני אברך ברכת כהנים. זה לא ככה, חביבי. אתה לא יכול. מה שרוצים ממך שתכוון את השם עמו, שכינה עמך, אתה לא יכול לכוון אם אתה שותה טיפה ליקר או טיפה משקה. אי אפשר. אתה צריך להיזהר. אז תענית, יש, או, אז יש בזה תענית, יש, הרב היה אומר ככה, אנחנו בתענית מברכים, ברכת כהנים, רק אם זה סמוך ממש כמו נעילה. כמו נעילה, שזה סמוך ממש, אז כן, אבל אם זה בצהריים, לא. למה? כמו שלא מברכים ברכת כהנים בכל מנחה, בכל ימים שהם לא ימי תענית, ככה גם כן. אבל הרב היה אומר, בשם החזון איש, שגם אם מתפעלים מנחה מוקדם, כן לברך. הרב אומר, אני לא פוסק ככה, אבל אם תראה מקום שככה נוהגים, יש להם על מי לסמוך. אתם מתחכם גדול, אני הגדול, במיוחד אם זה בזמן... מה? כן, ככה הם עושים. זה... אז הוא לא יכול... אז לא יכול בקרת כהנים, רק אם הוא מתפעל ממש סמוך, סמוך ממש לשקיעה. יש, יש כתוב, יש מקומות שהשליח ציבור אומר כהנים, הקהל מתחיל מעצמו יברכך. המקור איפה הוא? שולחן ערוך. שולחן ערוך אומר שהקהל יכול להתחיל לבד יברכך. למה? הסיבה שהשליח ציבור מקרה, כי הפסוק אומר אמור להם, נכון? אז זאת אומרת, בשעה שהשליח ציבור אמר כהנים, הרי הוא אמר, אמר לכהנים, בואו תברכו, נכון? כשהוא אומר כהנים, הכוונה כהנים, בואו תברכו. מכיוון שהוא אמר כבר כהנים, וזה כמו תגידו, בואו תברכו, אז הם יכולים להתחיל מילת יברכך מעצמם. אנחנו נוהגים כן לברך, גם הספרדים וגם אשכנזים נוהגים בזה, שגם את מילת יברכך, השליח ציבור מקרה, למה? מכיוון ש אמרת כהנים, לא אמרת יברכך. אבל אם תראו מקום שנוהגים אחרת, בכל דבר לא עושים מחלוקת, וברכת כהנים על אחת כמה וכמה. אם כ... יש, כן, יש כאלה שאומרים שכשיש שני כהנים, הרי אומרים, אומרים כהנים, כשאין שני כהנים, לא, למה? כי הוא כתוב, הוא אמור להם, להם זה שניים, נכון? אז אם לא, אם אמר, אם, אם אמר כהנים, הם אומרים אומרים יברכך מעצמם. אם לא אמר כהנים, פעם הייתי בבית כנסת, ומקום שלא רגיל להתפלל בו, הכהנים התחילו יברכך מעצמם. היה שם מישהו התחיל לבקח איתו. אמרו לי, הרב, מה אתה אומר? אמרתי, כל אחד עם הדעה שלו. לא, הרב, מה אתה אומר? אמרתי, מה, מה אני, זה נכניס ראשים בין גדולים כאלה, מה אני אכניס ראשים ביניהם? אמרתי להם, ואם אני, הייתי אז רב צעיר, אמרתי, אם אני אגיד לכם, תקבלו את דעתי, אמרו לי, הרב, מה שתגיד, נעשה. האמנתי להם. אמרתי להם, בן איש חי כותב, ככה אבא אומר, צריך להגיד, יברכך. הייתי בטוח עכשיו בגדול, כבוד הרב, מעכשיו ככה נעשה. אבל ההוא שאמר לו, אמר, לא, הרב, לא. אתה אמרת מה שאני אגיד. אז למדתי שצריך זהירות. לא, לא, לא. זה היה בצפת.
יש כלל שאומר שכהנים צריכים לעקור את רגליהם בשעה שאומרים רצה. למה? מכיוון שהברכת כהנים הראשונה שהייתה במשכן, כתוב שהייתה אחרי הקורבנות. ולכן המילה רצה עסוקה בקורבנות. רצה השם אלוקינו בעמך ישראל ולתפילתם שאה, ואישי ישראל ותפילתם. מה פירוש אישי ישראל? האש של הקורבנות, כן? כמו האש שנמצאת על המזבח, מהרה באהבה תקבל ברצון. אז רצה עוסקת גם בקבלת התפילות, וגם בקבלת הקורבנות שהן כנגד התפילות. כתוב שתפילות כנגד תמידים תקנום, אז זה כמו קורבן. לכן אתה אומר, אישי ישראל, כמו האש של הקורבן, כך גם האש של התפילה שהיא במקום קורבן. ולכן חשוב מאוד לחבר את כל ברכת כהנים, להבין שהיא חלק, מהקורבנות, חלק מהעבודה של הקורבנות. אז זו הסיבה שאמרנו למה אומר הירושלמי שברכת כהנים לא מצינו אלא בתפילה. לעצם העניין, כתוב שאם כהן לא עקר רגליו ברצה, כן? שוב לא יעלה. תגיד, למה לא יעלה? למה לא יעלה? שמעתי את השליח ציבור אומר כהנים, מצוות עשה מן התורה לברך, אז לא עקרתי רגליי ברצה. האם בגלל שלא עקרתי רגליי ברצה אני אפסיד ברכת כהנים? אם לא כן, שולחן ערוך אומר, אם לא עקר רגליו ברצה, לא יעלה. למה זה כל כך חשוב? חשוב מאוד להבין מה זה קורבן. מי נהנה מהקורבן? לכאורה, זה עולה ריח ניחוח, אישה להשם. נכון? ברכת כהנים, אנחנו תמיד חושבים שזה בשבילנו. אנחנו מברכים את עם ישראל, אז זו תנועה הפוכה. קורבן זה לקדוש ברוך הוא, וברכה זה לנו. אבל למעט כל התפילה היא ככה. כל התפילה, אומרת הגמרא, היא צורך גבוה. זאת אומרת, כל תפילה היא נחת רוח לקדוש ברוך הוא. והברכה שמברכים ברכת כהנים, איך אומר הזוהר שקראנו בהתחלה? מתברכים ממנה אילאין ותתאין. גם העליונים מתברכים מברכת כהנים. לא רק העם שבשדות, לא רק אלה שבבתי הכנסת, כי בכל פעם שיש שבח וברכה לעם ישראל, יש שבח וברכה לקדוש ברוך הוא. ולכן, כשעם ישראל מתברך, אין נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא יותר מאותה שעה, שכשהקדוש ברוך הוא רואה שמברכים את בניו, ושבניו עולים וצומחים, ויש בהם ברכה, ויש בהם שמירה, ויש בהם חן, ויש בהם הכל, אז הקדוש ברוך הוא שמח. ולכן, זה חלק מהעבודה. זה כמו קורבן. אתה, כשאתה מברך ברכת כהנים, אתה כאילו מקריב קורבן. לכן גם הפסוק שכתוב שם, ויברכו את העם, וירדו מעשות העולה והשלמים, כך כתוב שם באותה ברכת. הפסוק בפרשת שמיני, שמתאר את השראת השכינה, שעם ישראל זוכה לה בחנוכת המשכן, הוא מחבר ביחד את הברכת כהנים, יחד עם הקורבנות שהקריבו משה ואהרון בימי המילואים. מכיוון שבברכה הראשונה היא זה ככה היה, אז גם אנחנו עושים היום. נחזור לשאלה שאמרנו קודם, אבל אתה לא במשכן היום, אתה בבית כנסת, מה זה קשור? לכן אמרנו, כל ברכת כהנים, אף על פי שהיא לא בזמן שהמקדש קיים, היא ממשיכה את האור של המקדש. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר, ואומר, אם תשימו לב, ברכת כהנים מופיעה לפני ברכות הנשיאים. מיד אחרי ברכות הנשיאים מופיע נרות, הנרות שמדליק אהרון הכהן. לפני קורבנות הנשיאים ואחרי קורבנות הנשיאים. המצוות של הכהנים. כתוב שכשראה אהרון הכהן את הנשיאים מקריבים את הקורבנות, חלשה דעתו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שלך גדול משלהם,
מה שלך גדול משלהם? שההערה שלך לא נפסקת בחורבן המקדש או המשכן. ההערה של הנשיאים, נכון אם אנחנו קוראים אותם כל הזמן, אבל היא במקדש, נגמר המקדש, אין להם משמעות. הברכת כהנים שלך והדלקת הנרות שלך היא לעולם לא נפסקת. אז הרמב"ן מקשה, מה לא נפסקת? לא, מאז שנחרב במקדש, לא מדליקים יותר את המנורה בית המקדש. אומר, לא, את המנורה לא מדליקים, אבל מדליקים נרות שבת, מדליקים נרות חנוכה, שבנרות האלה יש המשכה מהמקדש. זה הזכות של אהרון הכהן. שבברכת כהנים שמברכים, יש המשכה מהמקדש. אז כמו שתמיד אנחנו אומרים, שבכנסת נקרא מקדש מעט, ובכל תפילה אדם צריך לכוון את ליבו, כאילו נמצא בתוך בית המקדש, ואנחנו תמיד צריך, אדם תמיד צריך לראות את עצמו כאילו בקודש הקודשים, כאילו בין הקרובים, כאילו נמצא מול שכינה מולו, ממש כאילו, ולכן זה נקרא מקדש מעט, על אחת כמה וכמה, כשהוא שומע ברכת כהנים, הוא צריך להבין שזה המשכה מאור המקדש. זה המשכה מברכת המקדש. אז לכן המעלה והזהירות של זה כל כך גדולים, הוא ממש כמו שנאמר בזמנו, לנדב ואביהו, שנכנסו למקדש שטויי יין, ולכן קרה מה שקרה, לאחת הדעות, לכן ההדגשה הכל כך זהירה, שכהנים לא יישאו במנחה את כפיהם, שמה שתו איזה משהו לפני כן בארוחת צהריים. ואפילו בתענית שלא אוכלים כלום, אתה לא נושא כפיים במנחה בתענית, שמה ביום חול אתה תישא כפיים במנחה, ושמה אתה אכלת שיטה משהו חריף לפני כן. תגיד, מה? שתיתי טיפה, מה קרה? לא חביבי, זה יותר מנהיגה. זה פה, אתה ממש ממשיך את אותה ברכה ואותה קדושה שהייתה בזמן בית המקדש שהיה קיים. אנחנו מזכירים את ההלכות האלה, גם כי הם שייכים היום, וגם כי בכל ברכת כהנים אנחנו מתפללים, אומרים ריבונו של עולם, כמו שאתה עכשיו מזכה אותנו, מטעים אותנו, קצת מאותה קדושה ומאותה ברכה שהייתה בזמן שהכהנים היו נושאים את כפיהם כאן, מהטעם שמה שהיה כהנים נושאים את כפיהם בית המקדש. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו כולנו לראות עין בעין, הקדוש ברוך הוא מברך את עמו ישראל באהבה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Thank you.